אז זה הקול שלי, אני רום, ומי שאיתנו היום כאן הוא אוגר, והיום אנחנו נשחק במשחק. טוב, 99 עלות ביער, אוגר השיג את הערפד, תגידו לו תתחדש, הוא קנה את זה היום. יותר נכון אתמול. הבנן. קבלו את זה, מי שקונה זה שבור רצח. אבל זה לא העניין, העניין זה לשחק ולקפוץ לך על הראש ולשטח אותו. וואי, לא, השטיח פרסי שלי. קפוץ, לא, קפוץ, לא, לא, לא. קפוץ, קפוץ. אתה רשע. אתה! מי רוצה שיקולה בחינם ואולי יביא לי את החרמש שלו? אני לא אביא לך את החרמש שלי בחיים. אתה אולי, אם תשיג את המורנינג סטאר הזה, אתה אמרת שתביא את אחד מהם. תזכור את ההבטחה. את האמת שהמורנינג סטאר, למה? כדי שאם אתה משיג מורנינג סטאר, אז אתה מביא לי אחד. אבל מורנינג סטאר רק שתיתה זה יותר טוב ממה שאני איתו עכשיו, אבל בסדר. אז אתה מביא לי את זה אם אתה משיג את זה. אני צד אוכל רגע, אני רוצה לשים. מה אתה צד? אני אביא בשר מבושל, שכחת? טוב, אבל תמצא גם בניפות תוך כדי. יש לנו בניפות אחד. אז חברים, ספיישל. טוב, מחפשים לעצמי בניפות. מה זה? אתה לא רוצה להמשיך בסרטון? אני ממשיך. חברים. יש לנו בנדג'. יש לנו אש. יו, זה מטורף. למדורה. אתה יודע שצריך 20 כאלה. יש לנו דלק גם. עוד דלק? דלק. עוד בנדג'. הוא היה לנו. תאסוף כל מתנות פשוט. אני לא עושה את זה עוד בנדג'. חברים, רק שתדעו שאני לא עושה את זה. מה אני עושה עכשיו? אתה עכשיו מלקק חרגול. לא, אני לא מלקק חרגול. ימה. אני צריך קצת להנמיך את המשחק, כי פעם שעברה לא שמו אותי טוב. אז בוא ננמיך. יופי המשחק. מי אמר שאתה לא מלקק חרגול, תגיד לי. אני... זה קשקוש. תסתכל, אני יכול להרוג זאב, והוא כמעט לא עושה לי כלום. מה אחי, זה שבור. השגתי עוד שיקויים. כי יש לי גם שריון עוף. בנפות. יש פה את העץ הזה שלה, עם הדברים, כן, יש כאן מלא. לא, מצאתי זאב עם הדבר הזה. Don't you worry, feel sorry. מצטער זאב, אבל זה לא ואז אני אתה חולה במחלת תמורות. Let it be, let it be, let it be, let it be. מי שלא יודע, אני חולה על הביטלס. אני לא יודע מה זה, אבל אוקיי. חוצפן, לא יודע מה זה ביטלס. לא, עכשיו באמת, אתה לא יודע מה זה ביטלס? כן. אתה יודע, ביטלס זה החיפושיות. והם, לדעתי, היו הזמרים הכי טובים בעולם. בוא נבנה. לא, אני הזמר הכי טוב. Let it go, let it go. סתם מצחוק, זה היה להומור בלבד. אני לא שר let it go, ואני ממש לא עושה סדרות של קטנטנים. אוקיי. חברים, אני ממש לא עושה סדרות של קטנטנים. יש לי ג'אנסה. הם לא ג'אנסה, גוצה. יש לי 15 מקומות. עכשיו רוצה לראות איך גם לי את זה? קבל. יצא לך? יצא לי חנית. רוצה אותה? אפשר? כן, תביא לך. אני לא צריך. כי יש לך את דרקולה. איפה אתה? תביא. איזה כיף, עכשיו קיבלת חנית חינם. כיף או לא? חברים, הייתם רוצים לקבל חנית חינם? דרך אגב, חברים, יש פה זאב פחדן. תודה רבה על השרשר. יש פה את הילד הראשון, אני אנצח אותו. מה אתה אומר, רום, אני אנצח אותו? כן, יש לך. טוב, חברים, אני פה בתקווה למצוא אור זאב. תודה על החיים. כן, סתם בניסית, אבל שלו 20 מציאות. וקיבלתי ממנו את הזה. נו, מה רציתי להגיד? קיבלתי ממנו מלא אוכל, אבל לא את האור.
יש פה מלא אוכל ואין לי מקום בשק, אז אני אלך למדורה. תוך כדי אני אקרות פה איזה עץ, כי יש עליו את האלה ואנחנו צריכים... עוד בנדג'. חברים, מי שגם שונא קרח, שתייג בתגובות. מי ששונא את הקרח של המשחק, ובגלל זה מלא יצורים הרגו אותו. אני אוטיסטים, ממוטה, זאב אלפא, ואולי בעתיד ארנב. מי יודע, המשחק יכול להגביר להם את הכוח. אביב, יש לי 2 שיקויי אש. אביב, כמה שיקויי אש אני צריך להביא לך? 5 יש לך? 2. כמה אני צריך להביא לך בשביל החמש? תביא לי פשוט את מה שיש לך ביצור. לא, 5 לא. המונסטר. תביא לזה, כן. רק, אביב, אם אתה מוצא מונסטר, רק שהיא לא תעלים לך את החרמש הזה, תצטרך. מונטסטר. אז רק תוודא כדי שלא תעלים לך את החמש לפני זה, תביא לי את החרמש ואז. יש פה מלא דברים עם קישוטים. אני חייב לעבור בכולם כדי לקבל... וגם אני רוצה אור של זאב. יופי, רק דיברתי. אתה יכול להסיק לי גם אדון חרמשון? אתה אמרת שכל אחד לעצמו בא. זה לא אמרתי. טוב, בסדר, אבל אני אנסה לחפש. אם כל אחד לעצמו, אז שזה יום... לא כל אחד לעצמו. החרמש ואותה עם הגלימה. לא. סתם ולא כל אחד לעצמו. ייי, ממש לא, כי אני איימתי לך חרמש. ולא. זה לא בגלל זה חברים, אל תחשבו. רק אני מזכיר לך את כמות זמן הסרטון. כן, יש לנו עוד 13 דקות. אבל אפשר להאריך את הזמן. כן, אפשר לעשות את זה בחלקים. טוב, אביב, מה מצב המגרסה שלנו? תסתכל ותראה. מצאתי את הבנק. מצאתי את הבנק. את הבנק? כן. אתה תוכל לקנות למסחרת? יש לי מספיק 3 מזחלות בדיוק. אתה קונה לי? אבל קודם כל אני אקנה דברים שאני צריך, ואז לא, אם אני... קודם כל מסחרת ואז, אוקיי? כן. ואני רגע לוקח פה את האוכל שקיבלתי מהילד הראשון. בוא היום. חברים, אני לא מפחד מהחושך כבר בפעם 100 מיליון. עם מלא צבע, זה לא היה כלום, חברים. אני מטורף. אני מקבלת את כל הכסף. אל תשכח לקנות לי מסחרת. מצאתי כאן אקדח זרוק. כן, יודע, אני לא צריך אותו. יש לי כבר. יש לי גם אקס, יש לי 3 שיקולים. תסתכל כמה אוכל הבאתי. הרבה משהו. זה בדיוק בזמן, נראה. אבל זה מסחרת. בסדר. אוקיי, בוא נקנה 2 מזחלות. נקנה כזה. ירדה, וזלך היה לי מספיק. מה? 2 מזחלות וזה. כן, בוא. רק אומר, יש לי 20 מטבעות. אז קניתי לי גם. טוב, אני הלכתי לנטול לנו עוד פעם. על איזה רמה המדורה? אתה לא לוקח איתך את המסחרת? לא צריך. 4. מדורה רמה 4, סבבה. אני הלכתי לחפש עוד דלק. אתה לא לוקח איתך את המסחרת? יש פה את המסלול הזה שאני אוהב. בוא נפנה אותו רק מזאבים. אני שונא כי אני מחליק, זה קשה. יש פה אור של זאב במסלול, בהתחלה שלו. אני בינתיים עושה אותו. אם אתה רוצה את האור, הוא בהתחלה איפה שגברת מחמותיק. אני רוצה.
תן לי דלק. אם אתה רוצה דלק, אז היית כבר... אני בינתיים עושה מסלול. לא, המסלול הזה קשה. אין לך אם יש לה איזה משהו. חברים, האם אני אמות? כן, שאלה הרבה, עדיין מחכה. אין לי בכלל חיים וזה יבוא. תרפא אתכם בנדג'. מכיר את השיר? לא, תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. אותו דבר לזאב אלפא, הוא מצא אותו כגופה, ואני מצאתי לי עוגה. יו, זה הכיוון השני בכלל. עשיתי 2 סיבובים סתם. אוקיי. בואו נתחיל. everyone. אוקיי. אני חוזר למחנה משחק מלא באושר. עוד שנייה אני מגיע לשני. אני עוד שנייה מקבל מתנה רום. מתנה, אבל מהטובות האלה שהאלפים מביאים. אני יכולה לקחת קצת. כן. אני עכשיו... אני יכול... סיימתי את המסלול, הצלחתי עכשיו. זה קשה. למה וקיבלתי? זמן שאתה עשית מדורה 93. לא, קיבלתי 3 שרשראות כאלה. זה טוב. טוב. להגיד לך שיש משהו שממש שדומה למונסטר, שהוא קצת כאילו אותו רבה של המונסטר, לא יודעת לך מה זה? הקלשון של הזה. אתה יכול לפתוח אם יצא לך קלשון, לא. אם יצא לך שריון למשהו, אתה יכול להביא לי? מה זה? אתה יכול להביא לי? בבקשה, בבקשה. מה זה עושה אבל? אפשר את זה בבקשה רגע, למה? אז תביא את אחר נשק. אבל למה, כי אני רוצה את אחר נשק. אבל אני עברתי את המסלול הזה, לא יקרה. אבל זאת המתנה שלי. טוב. שאני משגעת היה בשביל. איזה בעשה איתו. זהו, זה כמו רובע של השלג. יאללה ביי.